מותג אופנועי השטח הצרפתי שרקו מגיע לארץ על ידי HM ישראל, בשלב ראשון עם שני דגמים. ואנחנו נמצאים במצפה מודיעין, בהשקה לעיתונות של הדגמים, שכאן אנחנו יכולים לקבל טעימה על כל אחד מהאופנועים. ההתרשמות הראשונית שלנו מהמותג שרקו באופן כללי ומשני הדגמים ספציפית היא התרשמות טובה מאוד. מדובר באופנועים טובים, איכותיים, עושים את העבודה שלהם בצורה מצוינת. עכשיו רק נשאר לחכות למבחנים המלאים.